תגידו, קיבלתם כסף על ההפגנה האחרונה שלכם, כן? מה? לא? פריירים, אהוד ברק מחלק כסף בחינם. מוצאי שבת האחרונה, מאות אלפי ישראלים מתייצבים בקריה כדי להפגין למען השבת החטופים. אנשים הכי טובים שיש, שלא יכולים לעמוד מנגד כשהממשלה מפקירה סבים, אמהות, ילדים, נערות. גם הפעם המשטרה עוצרת מפגינים ומובילה אותם לתחנת מסובים. אבל הפעם, אחרי שנגמרת החקירה הראשית, קורה משהו מוזר. אחרי שסיימתי את החקירה, לפני ששחררו אותי, הכניסו אותי לחדר, שהיה שם אדם ששאלתי אותו מה תפקידו, אז הוא אמר קצין מודיעין, את כולנו הכניסו אליו, הוא היה לבוש באזרחי, והוא שאל אותי כל מיני שאלות. מעניין, על מה היו השאלות שלו? לגבי, האם משלמים לי שאני בא להפגנות? אמרתי לו, להפך, מה פתאום משלמים לי? אם כבר אני משלם, בעיקר בזמן שאני משקיע בזה? שאלה מאוד ישירה, האם משלמים לך לבוא להפגנות? מי זה הגורם הנדיב החתרני הזה שמתדלק 500,000 ישראלים? ואז זרק איזה מילה על אהוד ברק שתורם. קלטתם? קצין מודיעין במשטרה משוכנע שראש ממשלה לשעבר משלם לסחירי חרב שיצאו להפגין. שאנשים מקריבים את השבתות שלהם ומסתכנים באלימות ומעצר בשביל כסף. זה יותר סביר בעיניו מאשר נגיד שנשרף להם הלב ממה שקורה לבנות בגיל של הילדות שלהם. איך יכול שוטר לדמיין תמונה כזאת? בקלות. אל תספרו לנו על התגייסות ספונטנית של רבבות. כי יש כאן התגייסות מודעת ומאורגנית של בודדים רבי עוצמה ומפוצצים בכסף ובאמצעים. יוסף, נהג מסעית, בוקר טוב. בוקר טוב. אתה מכיר בן אדם שיצא עם מסעית ריקה ממרכז הארץ כי שילמו לו 3,600 שקל לעלות לירושלים לייצר עומס? כן, עירייה במרכז הארץ. אם עיריות משלמות את זה, אז גם מטות המאבק. זורקים להם משכורות, כסף כמו זבל. מכונה משומנת של פייק שנאה והסתה מטפטפת רעל דרך העיניים והאוזניים של ישראלים עייפים ומפוחדים. הופכת אנשים נורמטיביים לגמרי שנלחמים להציל את האחים והאחיות שלהם לאויבי הציבור. ערוץ התעמולה בסך הכל מעדד את המסר של הקואליציה. מי שמארגן את המחאה הזו שמצויית בכסף רב והפגנות ממומנות מורגנות. משלם לכם. אתם עושים רק סירת חינם. דף המסרים מחלחל כמו חומצה, מפורר את שלטון החוק ומחדיר מסרים של אויבים מבפנים לתוך המשטרה. מאיפה המיליונים? מי חתם על הצ'ק? הם מוכנים להשאיר ישראלים טובים להירכב במנהרות? מה זה כבר לסמן מפגינים?